בואו לאכול איתי בשעה 3:56. אני רעב וזהו, אני הלכתי לתחנת דלק כי הכל סגור לידי, תמיד יש פה סנדוויצ'ים וכן. טוב, אז בינתיים אני מחכה בחוץ עד שיתחמם לי הטוסט. טוב, סנדוויץ', כאילו זה סנדוויץ' טוניסאי, טוב בסדר, טוב אותו אחר, כאילו שיתחמם. אני לא חושב שזה הגיע אליי. טוב, אז הגיע לי הכריך, סלש טוסט, סלש או שזה לא יהיה קיצר, זה בסדר, יאללה בוא נתחיל. מבחן הטעימה, אכלתי כבר, טוב. טעים. קיצר, שימו סוף ולייק, נתראה בסרטון הבא ועד אז.